מי שיגיד תודה, מי תרגיל להגיד תודה, בכל חיים שרק תודה. לא יכולים להכניס אותו לגיהנום, גם אם יכניסו להגיד לא בגלל תודה, יוציאו אותו מהגיהנום. אתה אומר תודה על האיסורים. התודה על האיסורים פירושו שאתה אומר, אתה מצדיק את עצמך, מה שאתה עושה איתי זה טוב, אתה צדיק על מה. אתה צדיק. התודה זה ביטוי שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה צדיק על כל הבא עליי. ואני לא סתם אומר אתה צדיק, אני אומר לך תודה על זה. שחוזה שיש לי איסורים, אני אתעורר בתשובה. מידה כנגד מידה, אני אחפש מה מידה כנגד מידה, אני אעשה בתשובה. ובעצם זה שאני מקבל את האיסורים באהבה, זה כבר, כבר כפרת עוונות, כבר. וכמו שאמר עכשיו היקוד שאומר, אני רק מזדיקים את הדין, שאני מוציא אותם מהגיהנום. יש בזה, בעניין של התודה על האיסורים, יש בזה הכל. כלליות כל מה שאדם צריך. שאתה מאמין שזה מהשם, אדם לא, אם הוא לא אומר תודה פה, או שהוא מאשים את עצמו, או שהוא מאשים מישהו אחר, או שהוא תולה בטבע. לא, אתה אומר, תודה פה, זה מהשם. אתה כבר מאמין בשם. דבר שני, אתה מאמין שהשם אוהב אותך. וכל מה שעושה, הכל רחמים. התודה אז פה, שאתה מקבל את השגחת השם ברך בשלמות עליך. תזכרו תמיד את הכלל. אין מי שיכול להיטיב לך, או להרע עליך, אם לא בגזרת הבורא. אנחנו אומרים כל יום ב-18, על חיינו המסורים בידיך, בידם של בורא העולם. אף אחד לא יכול לגעת בך, אף אחד לא יכול לגעת בחיים שלך, אף אחד לא יכול לשנות את המסלול שלך, אף אחד לא יכול לשנות את החיים של אף בן אדם. היסוד של כל האמונה, להאמין שהשם אוהב אותך, שהכל זה רחמים של השם ברך הכל. אם אדם היה לו אמונה, ביטחון, שלם בשם, היה רואה את הטוב שיש בכל דבר. בכל רע היה רואה את הטוב שלו. אם אדם מאמין שהכל זה חסד ורחמים, אז הוא מרוצה. הוא מרוצה מכל היסורים שעוברים עליו. הכל. אין, אם היו כולם אומרים תודה, לא היה צרות, לא היה גלויות, כבר הייתה גאולה שלמה. כי העיקר אנחנו רוצים גאולה שלמה בלי איסורים. מה אתה אומר שבורא העולם לא רוצה שיהיה גן עדן בעולם הזה? הוא רוצה שיהיה גן עדן. וגן עדן יחד איתו, אתה רוצה גן עדן בלעדיו, עם התאוות, בלעדי השם? אין גן עדן בלי השם. תהיה עם השם, יהיה לך גן עדן בעולם הזה. פשוט גן עדן. או אמונה, או גיהנום, יבלי אמונה, למה חי בגיהנום. או אמונה, או דיכאון, ועם אמונה, שמחה וביטחון.